כיום חיים בתל אביב עשרות אלפי מהגרי עבודה, מבקשי מקלט ופליטים. יוניטף מפעילה גנים ומועדוניות הנותנות מענה מקצועי והולם עבור ילדי הקהילה הזרה. Children that are in UNITAF, we are training them in a way that when they go to the Israeli school, it will not be difficult. Like we teach them developmentally and emotional things that will help them to grow in life. אחת מהדרכים שלנו להביא את הפן הרב-גוני של יוניטף, בעצם להדגיש את תרבויות המוצא שמהם מגיעים הילדים וההורים שלהם כמובן. אנחנו מעוניינים להוציא ספר שמאגד בתוכו סיפורים מכלל מדינות המוצא של הילדים ביוניטף, כדי בעצם להנגיש את התרבות המקור של ההורים גם לילדים, גם לצוות החינוכי וגם להורים עצמם שיוכלו לספר לילדים את הסיפורים. הספר נכתב באנגלית, בעברית ובשפת המקור, על מנת להנגיש אותו לגננות, להורי הילדים ולילדים ישראלים. הספר אויר בהתנדבות על ידי גדולי המאיירים בארץ, ויופץ בגני הילדים של הקהילה הזרה, בחנויות ספרים ובספריות ברחבי הארץ. הפרויקט כולו נעשה על ידי מתנדבים שתרמו באהבה מזמנם ומכישרונם. אנחנו מבקשים את עזרתכם בכיסוי הוצאות הדפוס, על מנת שנוכל לחלק את הספרים לילדי הקהילה. תודה.